נסעתי פעם, טוב, אני לא רוצה לספר את הסיפור הזה. לא, אני נוהג טוב, ברוך השם, אני נוהג רגוע, אבל היה איתי נהג שנסענו בדרך לאילת, רדף אחרינו, הוא טס, רדף אחרינו עם המניידת שלו, עצור בצד, עצור בצד, עצור בצד, הוא אומר, ייקחו לי את הרישיון, זהו, הוא אומר לי, הנהג אומר, ייקחו לי את הרישיון. הוא אומר לו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, דופק לו ככה, נתתי לו מרפק אחד חזק להעיר אותו. טרח, אין עוד מלבדו, שקט, אל תגיד שיקחו לך את הרישיון, לא יקחו לך שום דבר. אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. השם יתברך הוא מלך העולם, מלך העולם, מלך העולם. השוטר בא אליו, מסתכל לתוך האוטו, תביא לי את הרישיון. אני לוקח את הרישיון, הרכב שלך נכנס לחודש, ונקודות, ומשפט, ובלגן, אתה יודע כמה נסעת? לא חשוב כמה הוא נסע. הוא נסע מהירות, ברוך השם, חתיכה רואה להתכבד, משהו כבד. אני אומר לו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו. תסתכל עליו, תעשה לו למצח. עכשיו, אני בינתיים גם משדר לו, גם כן, אמרתי, אם הוא לא ישדר, אני משדר. אני מסתכל עליו ואומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. כי ריחמתי עליו, מסכן, הוא עשה לי טובה, וצריך לנסוע להרצאה לאילת. אין לי כוח לנסוע לאילת. אני לא בשביל הנסיעות האלה. אז אמרתי לו, אתה מוכן לקחת אותי? אמר, על העיני ועל הרסי, אני אקח אותך. לקח אותי נהג, אז בסדר, אז שם קצת גז, אתה יודע, בסדר, קורה, טעות. אני מסתכל על הנהג, על השוטר, ואני שומע אותו. הוא אמר לי, תשב באוטו. חכה באוטו, אל תצא מהאוטו. לא יודע למה, סתם מסתכל עליי, אמר לי, תשב באוטו. אני מסתכל עליו מהחלון, מסתכל עליו, משפיע את כל אני יודע, זורק עליו, טוב שהוא נשאר חי אחרי כל מה שהסתכלתי עליו, אני מסתכל עליו, אין עוד מלבדו של השם יתברך בעולם, בורא עולם, אתה אחד יחיד ומיוחד. ואז אני פותח את הדלת ועושה לו, אני יכול לגשת רגע? מסתכל עליו, אני כן, בוא. אמרתי לו, תשמע. אמר לי, מה תשמע? אתה יודע איזה מהות הוא נסע? אמרתי לו, אתה צודק ב100%. קודם כל הוא נרגע. כשאתה אומר לו שאתה צודק, הוא נרגע. זה טכניקה עם אשתך. תגיד לה, את צודקת? אני צודקת? כן. עכשיו, קודם כל תרגיע, אתה צודק. אני אומר לו, תשמע, אתה צודק. הוא עשה איתי חסד, לקח אותי. מסתכל עליי. הוא אומר לי, אין לך הרצאות ביוטיוב אתה? אמרתי לו, כן. ואני עדיין, עכשיו, אני לא סומך על ההרצאות שלי ביוטיוב. למה? אם אני סומך עכשיו, אני אגיד, הוא מכיר אותי מהיוטיוב, אז הוא יוותר לו. כי אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה סומך על היוטיוב? לך ליוטיוב, תסתדר עם יוטיוב, תקבל דוח מזה. לא אחי, אין עוד מלבדו של השם יתברך בורא עולם, אתה אל רחום וחנון. אל רחום וחנון, אתה רחמן, אתה טוב, אין כוח בעולם מבלעדי השם יתברך. אחים יקרים ואהובים שלי, פתאום הוא התהפך. הוא אומר לי, אתה רואה, יש לי ציצית, אני שומר שבת. מה אתה חושב שאני לא דתי? אמרתי לו, לא, אתה נראה לי דווקא דתי, לא, היה בלי כיפה. בקיצור, אחי, הוא נהיה חבר שלי. מה זה חבר שלי? הוא אומר לי, כך, תעשה לי טובה, רק תשמור עליו שלא ייסע יותר במהירות כזאת. ראו זה פלא. הוא נהיה חבר שלי טוב. איך אני יודע שהוא נהיה חבר שלי? הוא בא להרצאה באילת. השוטר, אני יוצא בהרצאה, הוא אומר לי, אתה זוכר אותי? הוא אומר, איך אני אשכח אותך? איך אני אשכח אותך? אתה, הפרצוף שלך, הסתכלתי עליו כל כך הרבה היום. השתבח שמו לעד. איך אני יכול לשכוח כזה בן אדם כמוך מתוק?